צהריים טובים, תודה לפרופסור חיים סעדון, לכל הגופים המארגנים על ההזמנה, גם תודה למרצים על הרצאות, לקודמיי, מרצים על הרצאות מאלפות. אני באמת שמח על ההזדמנות ועל הכבוד לדבר בכנס חשוב ומרתק מאוד, אז תודה. טוב, אתם יודעים שובצתי לקראת הסוף, אז יש בזה יתרון וחיסרון. היתרון הוא שהדוברים הנכבדים שלפניי בעצם אמרו כבר את רוב הדברים החשובים באמת, והחיסרון הוא שהדוברים שקדמו לי אמרו את כל הדברים החשובים באמת. עכשיו אני צריך למצוא את המקום הייחודי שלי פה, ומה שאני אנסה לעשות זה באמת להצביע על כן, איזושהי נקודת מבט מעט שונה, מבלי לחזור יותר מדי על מה שכבר נאמר. אני אנסה לדבר בתמציתיות. אני כמו פרופסור שטרית ואחרים, מעט אסתה ממה שתכננתי לומר מלכתחילה, כדי לא לחזור על הדברים. אז ככה, קודם כל שאלת ההגירה, כמו שהצגת אורית בהקדמה שלך, ההגירה של יהודים מארצות ערב מעסיקה אותי מאוד. אני טוען שבנוסף להקשרים הישראלים, או אלה של מדינות הלאום הערביות, שמהן היגרו היהודים, צריך להביא בחשבון עוד ממדים, מצד אחד תהליכי הגירה מקומיים ברמת נניח חבל הארץ, כמו מרוקו הספרדית, או טנג'יר, ומאידך גם הקשרים היסטוריים עולמיים. במסגרת הזו גם חשוב מאוד להביא בחשבון משהו שפחות שמענו עליו היום, וזה תהליכי הפליטות וגם ההגירה המקבילים בקרב קבוצות אחרות, כמו הספרדים למשל, שתנועת ההגירה שלהם גברה מאוד ממש בשנים המקבילות להגירה היהודית במהלך מלחמת העולם השנייה, וכמובן כפועל יוצא את ההיסטוריה השונה של המדינות הקולוניאליות השונות ששלטו על המזרח התיכון וצפון אפריקה, צרפת, בריטניה, ספרד ואיטליה, וכל אחת, כמו שכבר הבנו, היסטוריה שונה, עם, כן, מקומית ועולמית. כשראיתי את הנוסח הכותרת שנבחרה לכנס היום, שמתייחסת ליחסי הגומלין בין ספרדים ליהודים, הבנתי שמתאים מאוד למקד את הדיון דווקא בשאלת ההשפעה של אותה תנועת הגירה ספרדית בזמן מלחמת העולם השנייה על ההגירה היהודית, ואני אעשה את זה עם פרספקטיבה היסטורית חברתית, ופחות מנקודת המבט הגיאופוליטית שדי רווחת פה היום ועוברת כחוט השני בין ההרצאות. ולמרות שזה סיפור אחד מיני רבים, אני חושב שהסיפור הזה מרחיב את נקודת המבט שלנו על נסיבות ומהלכי ההגירה הרווחים, או נקודת המבט הרווחת על אותם תהליכים. ולמה אני מתכוון? כן, שמענו ההרצאה המאלפת של פרופסור פרילינג על, כן, על ההשפעה, כן, של המלחמה על כל הארגונים העולמיים. ידוע גם שאירועי המלחמה, וגם זה נאמר בצורה כזו או אחרת, מלחמת העולם השנייה, גרמו למפנה משמעותי בתחושת הרגש הלאומי בקרב השכבות האליטיסטיות, שכבות האליטה של יהודי מרוקו, על חשבון זיקה מוקדמת יותר לאימפריאליזם הצרפתי עוד מהמאה ה-19, עם כי"ח וכן הלאה. והמדיניות האנטי-יהודית של צרפת, או כן, מה שקורה בפועל בימי ממשלת וישי, שכללה את הסדרה של החוקים האנטי-יהודים במרוקו, דחפה, כן, לפי תזות רבות, את האליטות היהודיות אל חיקו של הסולטן, ויותר מכך לאלטרנטיבה הציונית. ירון צור למשל מסביר כי באיזשהו ניסיון לקנות שוב את דעת הקהל היהודית אחר המלחמה, אז הנציב העליון הצרפתי מרקח את המדיניות האנטי-ציונית שלו בעשורים שקדמו למלחמה. מיכאל אסקר למשל מדבר על פרופסור מיכאל אסקר על הפעילות הגוברת של ארגונים יהודים בינלאומיים ותהליכי הציוניזציה שהם עוברים לאחר המלחמה, במיוחד כי"ח. אז כל אלה בעצם סוללים את הדרך לעלייה במספרים חסרי תקדים של יהודים ממרוקו, וגם ממרוקו הספרדית, שבשולי העלייה תחושת הסולידריות הכלל יהודית מסייעת בעצם לארגן את ההגירה ליעדים נוספים, קנדה, צרפת, אפילו אוסטרליה, מקומות נוספים. אחד הארגונים שבעצם פעל ביתר סט לארגן את ההגירה הוא היאס, כן, ראשי התיבות של Hebrew Immigration Aid Service, אותו ארגון יהודי-אמריקאי ששמענו עליו, שסייע במקור לפליטים יהודים מאירופה ומהבלקן וגם המזרח התיכון, להתיישב בארצות הברית, בעיקר במחצית השנייה של ארצות הברית, על רקע אותה הקשחה של מדיניות ההגירה של ארצות הברית,
כן, לאחר, כן, בעצם בתחילת המאה ה-20. כאשר לאחר מלחמת העולם השנייה, כן, הפעילות של אייס מורחבת מאוד לכמעט 50 מדינות, מברית המועצות והמזרח התיכון וכן הלאה, והוא גם, אגב, ב-1954 חובר לעוד ארגון, השם שלו בסוף, לאור החבירה הזו, United Ayas Service, אני לא אכנס לפרטים, כי זה באמת פחות מה שאני רוצה להתעסק בו כרגע, ואני רוצה לשוב לסיפור של צפון מרוקו. תראו, בארכיון של אייס יש מסמכים מאוד מעניינים שנוגעים בהיסטוריה המקומית. הארכיון, אגב, נמצא בחלקו באיבו, בניו יורק, למי שמכיר. והמסמך הזה שאני מקרין פה הוא מסמך אחד מיני מסמכים רבים שעוזרים לפענח את הסיפור המקומי. אני אצמצת ממש בקצרה חלקים ממנו. פה אנחנו רואים דוח של אותו רפאל ספניאן שפרופסור פרילינג הזכיר, נציג אייס במרוקו, שמגיע בשנת 1954, במטרה לסייע לארגן את ההגירה לקראת עצמאות המדינה ב-56, והוא מבקש לרתום את האליטה, את אליטת ההנהגה המקומית, לצורך הפרויקט הזה. והוא בעצם אומר שבעיקר בקזבלנקה, הוא מונה בעצם שורה של יהודים, כן, אחרי שהוא ביקר בטנג'יר וקזבלנקה, שורה של יהודים שהם במקור ממרוקו הספרדית, כן, חלקם התיישבו בקזבלנקה, חלקם נמצאים שם עדיין, והם נורא התגייסו לסייע לו, לאתר את המאגרים הפוטנציאליים שיגרו בעיקר לארצות דרום אמריקה, מיוחד לוונצואלה. תכף נסביר למה. הוא מזכיר את עורכת הדין רחל אלן נלי, בשמה, כן, כן, שם, הכינוי שלה, קזס בן אתר, את יעקב רפאל בן אסרף, את אלפונסו סבח, והנציג מופתע, כמו שאולי חלקכם עכשיו מופתעים, העובדה, שרוב המסעים האלה הם בעצם, איך אפשר להסביר את זה? הם פשוט מנהיגים ציוניים בולטים, הם עוזרים לארגן גם את העלייה לארץ, בן אסרף הוא בעצם נשיא אגודה, משמש כנשיא אגודה, או סגן נשיא ההסתדרות הציונית וגזבר קרן היסוד במרוקו, אלפונסו סבח, הוא המייסד של עיתון נוער שיצא לאור עד 1952, אולי העיתון החשוב במרוקו בזמנו. ואותו נציג, ספניאן, קובע בדוח כי השורשים, כן, של אותם אנשים בצפון מרוקו והשליטה שלהם בשפה ובתרבות הספרדית מסבירים את החיבור החזק שלהם לקהילה בדרום אמריקה, עד כדי כך שאותם פעילים ציונים מצפון מרוקו, למעשה, לדעתו, הם הגורם הטוב ביותר שיכול לסייע לארגון אייס במרוקו, בארגון ההגירה לדרום אמריקה, למרות הפעילות הציונית. שוב פעם, לפי הדוח הספציפי שאני מציג פה כרגע. וכזכור, כן, אנחנו מדברים פה על 1954, כשמדינת ישראל כבר, אנחנו כבר לקראת סוף, לא בדיוק סוף, אבל מדינת ישראל ממשיכה לאתר מאגרים פוטנציאליים במרוקו ובצפון מרוקו, מחשש לעתידם, לקראת עצמאות המדינה, והסלקציה ככה מתחילה טיפה להתמוסס, הסלקציה בעלייה. עכשיו, אני רוצה לחזור, כן, לסיפור של צפון מרוקו. חשוב, כן, להבין שמאחורי הדוח הזה מסתתר סיפור רחב בהרבה, כן? קודם כל צריך להסביר, שאני מניח שחלק מהנוכחים פה יודעים את זה היטב, חלק ניכר, אם לא רוב מיהודי מרוקו הספרדית, בעיקר מטנג'יר, התפזרו בעולם לאחר מלחמת העולם השנייה, ולא בהכרח עלו לישראל מיד, אם בכלל. כן, אנחנו רואים פה את מפת הפיזור שלהם, וזה סיפור הגירה שמתחיל עוד במאה ה-19, עם ההגירה העולמית, בעצם הגירה של עשרות מיליוני אירופים, וגם קבוצות מהמזרח התיכון, בכמויות קטנות יותר, אגב, בעיקר נוצרים, סליחה, קבוצות מיעוט לא מוסלמיות, ליבשת אמריקה. גל של, כן, זה נקרא The First Era of Globalization. עכשיו, במאה ה-20, עם הכיבוש הקולוניאלי של מרוקו, אחרי 1912, ההיסטוריה הזו מתחילה להישזר ביתר סט בהיסטוריה הספרדית של ימי המלחמה או פטר המלחמה. וזה שונה מאוד מההיסטוריה של צרפת מסיבות רבות. כן, אנחנו יודעים, כן, שמענו פה בהרצאות הקודמות שיש הבדלים פוליטיים, תרבותיים, רעיוניים, כלכליים, בין הסוגים השונים של השלטון, אבל כמו שאנחנו רואים פה, ותכף אני אראה עוד, יש הבדל מהותי גם בין האימפריות הללו בתהליכי ההגירה העולמיים. צרפת הקולוניאלית, ששלחה זרועות ארוכות לאסיה ולאפריקה, והתיישבה במרוקו, הייתה בעיקר יעד קולט הגירה מהמאה ה-19. תסתכלו על הגרף הזה, כן? אני לא רוצה יותר מדי להרחיב. עד מלחמת העולם הראשונה מגיעים אליה כמיליון וחצי מהגרים מתוך היבשת האירופית, כל האזור, כן? גם מספרד אגב.
לאחר המלחמה אנחנו גם רואים מאגרים מהקולוניות, ידוע, כן, דובר על עשרות אלפי מוסלמים שמגיעים מאלג'יריה. אחרי המלחמה, כן, אנחנו יודעים שצרפת עומדת בחזית השינויים בעקבות ההתפתחות גלי ההגירה בתקופת הדקולוניזציה מאסיה ואפריקה. צרפת היא המרכז המתואש שמשקם את עצמו, והיא קולטת הרבה מאוד מאגרים. והסיפור הקולוניאלי של ספרד, כמו שאמרתי, שונה בתכלית מהבחינה הזו. למעשה, עד 1975, עד מותו של פרנקו, מיליוני מאגרים ספרדים נעים אל מחוץ לספרד, אל המרכז האירופי המתועז, וגם אל הקולוניות והקולוניות לשעבר. בשנת 1951, שזה ככה אחרי המלחמה, כן, תקופה די מאוחרת, היו פי 13 יותר ספרדים על אדמת מרוקו מאשר מרוקאים על אדמת ספרד, כן, הארץ האם, בניגוד למצב כיום. אחת הסיבות לכך, אני לא רוצה יותר מדי להרחיב, היא נעוצה בגידול דמוגרפי שונה. ספרד בעצמה היא, כן, היא פריפריה שעוברת תהליכי מודרניזציה, והבייבי בום לאחר מלחמת האזרחים גם הוא משפיע מאוד. ואז בעוד שצרפת לאחר מלחמת העולם השנייה, אפילו במהלכה, בתקופה שקודמת לה, מחפשת ידיים עובדות מהקולוניות, המשטר של פרנקו בעצם במידה רבה מעודד הגירה, במיוחד בשנים שלאחר המלחמת האזרחים הספרדית, כי הוא רוצה בעצם לשחרר קצת אסיר לחץ שנוצר במדינה. וב-1956 הוא אפילו מקים, כן, זה מעניין ככה, שצרפת מתחילה לגייס ביתר סט ידיים עובדות מאפריקה ב-1962, אז הוא מקים כמה שנים קודם לכן איזשהו משרד שמיועד לעזור לאזרחים ספרדים בספרד להגר החוצה, אינסטיטוטו אספניול דה אמיגרסיון. עכשיו, מלחמת האזרחים, ושמענו על זה, כן, ממש ערב מלחמת העולם השנייה, משפיעה מאוד גם על ההגירה, כן, עם פרוץ המלחמה, שפרנקו משתלט בעצם על הטריטוריות הספרדיות בצפון מרוקו, למעט אזור החסות, אז אנחנו יודעים שתומכי פרנקו מגיעים אל אזור הכיבוש הספרדי בצפון, כל החלק כן, הצהוב פה, בהתאמה הרפובליקנים שישבו באזור החסות, בורחים לאזור האזור הבינלאומי של טנג'יר, כמובן שהרבה מאוד גם בורחים, כן, סליחה, רגע, כן, לעוד יעדים, כן, כולל צרפת ואלג'יריה, לפני הכיבוש של וישי. עכשיו, מה קורה בזמן מלחמת העולם השנייה? ליתר דיוק בין הכיבוש של פרנקו את טנג'יר, הסיפוח, ב-1940 עד 1945, כשפרנקו מנצל את המצוקה של המעצמות על רקע נפילתה של צרפת, כמו ששמענו, ומספח בעצם את האזור. חלק מהניסיון שלו להרחיב את האימפריה הספרדית. אז רפובליקנים רבים וגם אירופים אחרים ברחו מטנג'יר לאזור הצרפתי, במיוחד לקזבלנקה. ובעצם טנג'יר, כן, הופכת לחלק מהטריטוריה הספרדית, לא לחלוטין, אבל היא סוגרת את הדלת בפני פליטים רפובליקנים, במידה מסוימת גם מקשה על הגירה של פליטים יהודים מאירופה, לאחר הסיפוח, כמו שמישל סרל מציין, אבל במקביל היא מזמנת הרבה מאוד ספרדים, תומכי פרנקו, שמחליפים את הרפובליקנים שהשתקעו בעבר בעיר, הבינלאומית בפקידות, הוראה, תקשורת, אפילו מקצועות של צווארון כחול. וכמובן, יש גם גרמנים שמגיעים וכן הלאה, אני לא אחזור על זה, בגלל הניטרליות לכאורה של האזור. למעשה, שנות המלחמה, כמו ששמענו פה ברמיזה כזו או אחרת, הם שנים של היספניזציה גוברת, דה יורה ודה פקטו, של המערכת התרבותית, מערכת החינוך בטנג'יר, על חשבון הרכיב הצרפתי וההגמוניה של קיח, או אפילו הליסה פרנסה, כמו ששמענו בהרצאה של פרופסור שטרית. גם שהאופי הבינלאומי שלה נשתמר במידה רבה. אני אזכיר את הדחיקה של מורה קיח, הפרנקופילית, ואת הקריסה הכלכלית, בעוד שבעצם קורה תהליך של הגירה של מורים ספרדים לתוך הטריטוריה, איזשהו תהליך הפוך. בשנים האלה אנחנו גם רואים הרבה, לצד, כן, אותם פועלים פשוטים שמגיעים מספרד, גם הגירה של אנשי תרבות ומעמד בינוני ואפילו בינוני גבוה, של חנוונים וכן הלאה, שהופכים בעצם את השכונות המרכזיות של טנג'יר, במיוחד את האזור של קאי סביה, כן, מרכז העיר, למרכזים ספרדים, שהם במידה רבה אטרקטיביים לאותם ספרדים שמאגרים בעולם.
עכשיו, מה קורה אחרי 1945, כשטנג'יר משתחררת מהסיפוח של פרנקו וחוזרת להיות אזור חסות בינלאומי? זה בעצם הופך אותה לסוג של גן עדן, אלדורדו מסוים, עבור אותם מהגרים ספרדים או אירופאים נוספים, שרואים בה איזשהו מרכז פורח באפריקה, נמשכים גם בגלל מדיניות מס מקלה לאחר המלחמה. עד כדי כך שאחרי המלחמה אנחנו רואים, כן, 6 שנים לאחר המלחמה, אנחנו רואים שהספרדים שנמצאים בעיר, כן, הם כמעט 20% מאוכלוסיית העיר, וכ-75% מהאוכלוסייה האירופית שלהם, זה נתון די מדהים, כן, באותה שנה ספציפית, על פי נתונים של, כן, של מפקד של מנהלת אזור החסות. הספרדים מקימים בעיר מוסדות חיוניים להם, כן, כקהילה, תחנות רדיו בספרדית, עיתונים, כמו אספניה, כן, טוב, דיה היה כן, באזור סאוטה, אבל עדיין נמכר בעותקים רבים באזור החסות, מתחמי תרבות, פה אנחנו רואים תמונה של, כן, איזושהי כרזה לפלאסה דה טורוס, כן, האזור של מלחמות השברים שהוקם ב-1950, שורה של בתי קולנוע, כן, כמו סינגויה, הקבוצות כדורגל, כן, של טנג'יר, שהם חלק מהליגה הספרדית בתקופה מסוימת, וגם עוד שורה של מוסדות תרבות שאני לא אמנה כאן, חלקם מוקמים כמובן לפני מלחמת העולם השנייה. עכשיו, מה שאני מתאר כרגע בעצם דורש איזשהו שינוי של פרספקטיבה לגבי מה שקורה במלחמה. בעוד שרוב ההרצאות היום התמקדו באיזושהי נקודת מבט של, כן, מטווי המדיניות האימפריאלית של צרפת, ספרד, גרמניה, על היהודים בצפון, אני אומר שאפשר להסיט את הזרקור גם על ניתוח מגעים ונקודות חיכוך בין קבוצות של נוצרים ויהודים שהם פליטים או מהגרים, אפילו אם הם מתיישבים קולוניאליים, כן, תומכי פרנקו, שנעים ביתר סט ובעצם משנים את המרחב בזמן המלחמה, ומשפיעים מאוד על תנועת ההגירה הפנימית בה. כן, איך למשל, כן, הנוכחות הגוברת של הספרדים בזמן המלחמה משפיעה על הקהילה המקומית? אז קודם כל, הדבר הידוע ביותר, ואני חושב שזה הוזכר פה כמה פעמים, זה העניין הלשוני, כן? בגלל הקרבה הלשונית של קהילה שדיברה חקטיה באופן מובהק עד ההופעה של הספרדים, ובעצם, כן, ככל שמגיעים יותר ויותר ספרדים לצפון מרוקו, אז מקל על הרבה יותר יהודים, גם מהשכבות הנמוכות יותר, לאמץ ביתר סט את הספרדית, המודרנית שהם שומעים ברחוב, כן? בלשנים שמבקרים באזור מיד לאחר המלחמה מתארים את ההשפעה הלשונית חסרת התקדים שלמעשה מביאה למה שהם מכנים מותה של השפה היהודית הספרדית החקטיה. ההשפעה התרבותית ניכרת גם בתחום של היצירה היהודית, למשל מנהיגי קהילה בולטים, לא אמנה את כולם, כן? נגיד אברהם, יצחק לרדו, דוגמה קלאסית, מפרסמים מאמרים על הזיקה היהודית לספרד במוסדות שהם במימון, כן, השלטון הספרדי, למשל אריאס מונטנו, המוסדות האלה בעצם מוקמים על ידי פרנקו כדי להרחיב את ההשפעה שלו ואת ההתקבלות שלו בצפון מרוקו, דרך דגש על השורשים האיברים של יהודים ומוסלמים. זה הרי מהות הפרויקט הפילוספרדי הקולוניאלי שלו, כן? והוא מפתח איזשהו שיח שגורם ליהודים בקהילה כן להתעניין במסורת כן, האיברית המשותפת ליהודים, נוצרים ומוסלמים, דווקא בתקופה הזו של המלחמה, זה דבר שמתגבר, צריך להביא את זה בחשבון, במידה רבה. וזו כמובן לצד השפעה של סממנים תרבותיים, שכן, היו, כן, נוכחים במרחב, מהסרסואלה והפלמנקו, ועד אפילו לתחום הקולינרי, כן, פה יש איזה משהו די מדהים, רואים פרסומת הפוכה בעיתון יהודי בצפון מרוקו, לבר שמתמחה בעצם במאכלי ים. זה עיתון יהודי, כן? אז בהתייחס לקודמיי, כן, גם אם החינוך כן, הצרפתי נותר צרפתי ברובו, ונכון, אנחנו מכירים את רשת בתי הספר של ליסה פרנסה, כן, ליסה רניו וכן הלאה, שהיו נורא משמעותיים בטנג'יר, ההשפעה הספרדית, הבלתי אמצעית נניח, היומיומית על הקהילה, הופכת להיות די משמעותית בתקופת ההגירה הספרדית אליה, של הפליטות הספרדית. וזה גם אולי מסביר, בהתייחס למה שיצחק כן, גרשון אמר, למה למרות התעמולה הפרו-נאצית מטעם הספרדים, היה באמת קשה לשסות את ההמון הספרדי בשכניהם היהודים. השיח הפילוספרדי, כולל זה שפרנקו, כן, תומך היטלר במידה רבה מקדם בזמן המלחמה, היה פשוט משמעותי יותר, כן? היה כדאי יותר גם, אפילו מבחינת השיקול הקולוניאלי הקר.
היהודים היו קרובים, כן, לשונית ותרבותית לשכנים הנוצרים במידה רבה. וכמובן, האליטות של הקהילה, לא כל היהודים שהיו שם. כי הייתה הגירה פנימית מאוד משמעותית. לעומת זאת, וזה באופן עקיף, העלייה הדרמטית במספר האירופים, בעקבות המלחמה, בעיקר ספרדים, הפך בעצם את השיעור של היהודים לקטן יותר. והחשיפה המוגברת לערכי, ערכי תרבות אירופיים, בעיקר ספרדים קתולים, נתפסה לא פעם כאיזשהו איום על הצביון היהודי. אז בזמן המלחמה באמת הקהילה נתפנתה לטפל יותר בקליטת פליטים, בבעיות שהיו בבית ספר אליאנס וכן הלאה, אבל מיד לאחר המלחמה אנחנו רואים שיש פריחה במוסדות קהילתיים, כן? שהמטרה שלהם זה לחזק את הזהות היהודית בעקבות מה שקורה למרחב העירוני. אז אנחנו רואים שמוציאים מחדש את הבוליטין, כן, הבוליטין של הקהילה, כן? ויש בחירות לוועד הקהילה מיד לאחר המלחמה, לאחר ששנים לא היו, ובונים את שער רפאל, כן, במרכז העיר ב-1951, ומזרימים כספים לבתי הספר היהודי של קיח, והדבר הזה גם כמובן משפיע על תנועת הגירה פנימית משאר אזור החסות לטנג'יר לאחר המלחמה שחובה פריחה. דוגמה, כן, קלאסית, זה מה שמופיע באותו דוח של, כן, של הג'וינט משנת 54, שאומר, אנחנו רואים יותר ויותר ילדים מאזור החסות מגיעים לטנג'יר, אפילו אם ההורים שלהם לא יכולים להגר. הם מבינים שהמעבר לטנג'יר זו הדרך שלהם בעצם אל, כן, היכולת לפרנס את עצמם, כי כנראה באמת הבתי ספר בטנג'יר מצליחים להשתקם. עכשיו, חשוב לציין שזו היסטוריה שנשזרת בעצם בהיסטוריה יהודית כללית, כן, כמו ששמענו, אחרי המלחמה יש השפעה באמת משמעותית של תנועות ציוניות, למשל, דרור, בני עקיבא, שומר הצעיר, ברית חלוצים דתיים, הם כולם בעצם לאט לאט, כן, משפיעים על הנוער. אביעד, גם עוד 5 דקות, בבקשה. בסדר, אז אני ממש אקפוץ לדבר הבא. טוב, בעצם אני אקצר את מה שרציתי לומר, זה משפיע מאוד על מהלכי ההגירה גם בקרב יהודי מרוקו, לאו דווקא דרך הפרספקטיבה של הארגונים היהודים, אלא הפרספקטיבה הקהילתית. נשוב עוד הפעם לנקודת המבט העולמית על ההגירה הספרדית בימי המלחמה ופוסט מלחמה. אז תהליכי השיקום של אירופה אחרי המלחמה בעצם גרמו להגברת תנועת ההגירה הכלכלית בעולם, והספרדים, כמו שאמרתי, בניגוד לצרפתים, הם נמנים עם הפריפריה האירופית. מספיק להשוות את התוצר, כן, הגולמי לנפש בארגנטינה, כן, התמ"ג לנפש בארגנטינה ובוונצואלה, לאחר המלחמה, כן, לזה שבספרד, כדי להבין מדוע. אנחנו מדברים על 7,462 דולר בוונצואלה, לעומת 2,387, ממוצע כמובן, כן, דולר תמ"ג לנפש בספרד. כן? ובאותם שנים, בעקבות מה שקורה, מאגרים כמעט מיליון מאגרים ספרדים לארגנטינה. יש לנו הגירה לא פחות משמעותית לוונצואלה. ולא מפתיע שהעיתונות הספרדית שמתפתחת בימי, כן, מלחמת האזרחים, וגם בזמן המלחמה, מלחמת העולם השנייה, מדווחת על מה שקורה באזורים, וגם מדווחת על הדרכים להגיע לארגנטינה ממרוקו הספרדית. בעיתונות שהיהודים בעצמם קוראים, אספניה למשל, כן, עיתון מאוד פופולרי שהופץ בעשרות אלפי עותקים באזור. בוונצואלה צריך לומר שבאותה תקופה, מהפרספקטיבה של, כן, של הדיקטטור פרס חימנס שעלה לשלטון לאחר המלחמה, המאגרים האלה שמגיעים הם דרך לחזק את הכלכלה שחובה גם איזושהי פריחה בעקבות גילוי של נפט וכן הלאה כמה עשרות שנים קודם למדינה. במדינה, ו-31% מהאוכלוסייה, אוכלוסיית הזרים שמגיעים, הם אזרחים ספרדים. אבל היהודים מצפון מרוקו נורא קל להתערבב בתוך, כן, מהלך ההגירה הזה מבחינה תרבותית, אתנית, לשונית וכן הלאה. וכמובן שההגירה הזאת לוונצואלה או לאזורים נוספים לאחר המלחמה מצטלבת עם מה ששמענו, כן, על בעצם תהליכי הגירה כלל יהודיים לאחר המלחמה, כן, למשל וונצואלה בעצמה מעודדת קליטה של פליטים מאירופה, במידה מסוימת, ואני אהיה פה ציני, כן, אני אגיד משפט ואני לא ארחיב אותו, הם רואים בזה דרך להלבין את האוכלוסייה המעורבבת, כן, המסטיסאחה, כן, שקיימת במדינה, והם לא היחידים שעושים את זה. גם רפובליקה הדומיניקנית קולטת פליטים מגרמניה כדי להלבין את האוכלוסייה. ובאותם שנים, היהודים האלה בעצם מבססים את האחיזה שלהם, מקימים תשתית ציונית, שלא הייתה קיימת לפני כן במדינה. ב-1951 למשל נוסד בית הספר היהודי הקהילתי הראשון בשם הרצל ביאליק,
כן? והמאגרים היהודים ממרוקו במדינה שותפים לפיתוח המוסדות האלה, אבל הם גם מבקשים לחזק את הזיקה ואת הארגון הקהילתי הנפרד שלהם. הם מקימים ארגון נפרד שנקרא אסוסיאסיון ישראליטה דה ונסואלה, ולמעשה הם מסתכלים אחורה אל, ה, אל, ה, אל טנג'יר וטטואן, ועם הכסף שהם מצליחים לגייס במדינה רוצים לתרום. אז למשל, אחד המוסדות שהם מסייעים בצורה משמעותית להקמה שלו, זה אור הילדים ב-1947, מוסד חינוכי פילנטרופי שמוקם לאחר המלחמה כדי לעזור בתהליכי השיקום. אבל למעשה המימון הזה, שנועד להקל על החיים היהודיים בצפון מרוקו, הוא מסמל גם איזשהו קשר מתעדק בין מוקדי ההגירה של יהודים מרוקאים עם, כן, עם אזור המוצא. בעקבות התעררות גלי ההגירה היהודים בעולם, כמו שתיארתי, וזה גורם להרבה יהודים מרוקאים דווקא לא להישאר, אלא לעזוב, לתלות את יהבם בהגירה למקומות נוספים, כאמור, כשברקע בעצם יש לנו את הפעילות של אייס וארגונים רבים נוספים לעזור. אז בואו נחזור לדוח בקצרה של אותו שליח אייס שהצגתי בפתח ההרצאה. זה לא מפתיע שהוא כותב, כן, שהמנהיגים מהקהילה הדוברת הספרדית ממרוקו הם ממש המפתח להצלחה של פרויקט ההגירה של יהודי מרוקו ליעדים בעולם, בדרום אמריקה בעיקר, כי הם חלק מקהילה, מרשת עולמית שהתבססה בדרום אמריקה, ויש להם זיקה מיוחדת ליהודים דוברי ספרדית מארץ מוצאם, לעולם דובר הספרדית, יותר, שימו לב, יותר מאשר, זה מופיע פה באנגלית, אותם פליטים יהודים מסכנים מאירופה שהגיעו בעצם כבר משנת 1933. כך לפי הדוח. אז אני אסכם ממש בקצרה, אני מקווה שהצלחתי להעביר את הרעיון הכללי. הסיפור שהצגתי פה הוא בעצם, הוא מאפשר לבחון איך תהליכי סולידריות כלל יהודית בעקבות המלחמה, הם לא מסמלים בעיקר איזשהו ניתוק או אמרה של תרבות קולוניאלית בזו הציונית או היהודית, יש פה תחושת סולידריות כלל יהודית, כולל ציונית, שזה גם חלק מסיפור של חיזוק זהות קהילתית מקומית, שמושפע מאוד מהיסטוריה הספרדית עולמית. יש פה את כל הרכיבים בתוך הסיפור הזה. היהודים בטנג'יר קלטו פליטים יהודים, הפולקוס, היהודים ממזרח אירופה וגם לא משם, ובאותו זמן הם גם מושפעים לא פחות מהפליטים הספרדים, הרפובליקנים, הקתולים, הגורמים הקולוניאליים שמגיעים לאזור, וכולם ביחד חוברים לעצב את הזהות הקהילתית המתחדדת שלהם בשנות המלחמה בעיקר, ולאחריה כמובן, בגלל מפגש אינטנסיבי, לאו דווקא עם ספרד של פרנקו, כן, והמדיניות שלה אלו פשוט עם ספרדים, דוברי ספרדית בעולם. ולכן לא פלא שבנוסף לישראל ולידים במרכז אירופה או בקנדה, יש לא מעט שגם בוחרים להגר ליעדים דוברי ספרדית, ומחדשים איזושהי תנועת הגירה היסטורית, שראשיתה בעצם בהגירה לחצי האי האיברי ולדרום אמריקה עוד במאה ה-19. אני לא אוכל להרחיב על זה, רק אני אגיד במשפט כן, תוכם, הסיפור שאני מבקש לספר היום, הוא בעצם אחד מיני סיפורים רבים שמייצרים איזשהו איזון חדש, אני מקווה, בין היסטוריה יהודית להיסטוריה עולמית, או היסטוריה של הגירה יהודית לאומית ייחודית להיסטוריה של הגירות אחרות, בעקבות במהלך מלחמת העולם השנייה. תודה רבה על ההקשבה.